שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שהצטרפתם אלינו, זה לא מובן מאליו בעינינו, אתם יכולים לשבת בקורסה, להתרווח בספה, אנחנו איתכם עד 10, תהיו רגועים, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, אפרת שוהם, הילדה סיימן! טוב, ערב טוב. מה נשמע? ברמה האישית טוב, ברמה הלאומית קצת פחות. לא פשוט, לא פשוט. אנחנו פה לחזק אותך הערב. יפה, תודה שבאת, תודה. איתמר פליישמן! מה נשמע? מה קורה? אני ברמה הלאומית, סבבה, ברמה אישית, תאום. מעולה. יפה, תל אביב, מה קורה שם בתל אביב? או, יהודה איזיקוביץ', שלום, מה נשמע? שלום, שלום. מכיר את הסטיקר הזה שאומר, קמת בבוקר, ברוך השם, כל השאר בונוס? כן, אז ברור. אז אצלי זה קמת בבוקר והחרדים לא על המנגל התקשורתי, ברוך השם, חכה, כל השאר בונוס. בואי נה, הערבים הצילו אתכם הערב, שתדע לך, תכף תראה מה זה. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, קבלו את האחד והשני, שיש שני לו ויש שלישי לו, ביני אשכנזי! קודם כל, אני בהחלט מקווה שאין שני לו ואין שלישי לו, אבל יש לי חוב קטן לצופים שלנו עם הבקשת חופש מידע שבן גביר ופליישמן הכרחו אותי להגיש בנוגע להוצאות המשפט, מי משלם יותר, עותרים ימנים או עותרים שמאלנים. אז משרד המשפטים לוקח את הזמן וביקש אורכה עד יום שני שבוע הבא, שהתוצאות יגיעו, בעזרת השם, הם יהיו פה. תעדכן אותנו, אני בטוויטר או בטלגרם או בטלגרס, תודה. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, בואו נתחיל קדימה. מה שאתם רואים כאן זה הלוויה של 10,000 איש בתמרה, הלווייתו של הצעיר שנהרג בחילופי האש של שוטרים ועבריינים בתמרה באמש. 10,000 איש בלוויה הזאת, כן? ואין פוצה פה ומצפצף בתקשורת הישראלית. מה, אתה כאילו מופתע? שזה לא פותח מהדורות, שזה לא זה, ומבזקים... יכול להיות שהנגיף לא... יש פה איזה... לא, זה שטח פתוח גם. נגיף לא פוגע, אבל שטח פתוח. ברוכח בהפגנות, ברוכח בהפגנות בבלפור, שבאוויר הפתוח זה בסדר. אתה יודע, בערב, א', צריך באמת להגיד שנייה לצעיר הזה, חיג'אזי זה השם משפחה שלו, שובר את הלב, באמת נקלע למקום שלא היה צריך ונהרג. אבל המראות האלה, אין סיכוי שהם יצרו, כי חוץ מאיתנו באמת אף אחד לא הולך לדבר על הדבר הזה. בדיוק. אז איך זה ייצר? איך ניצא מכל הבלגן? זה לא מעניין אף אחד. כן, וגם ראיתי היום שמשרד הבריאות עוד אמר שהם מתחילים לזהות שהווריאנט המוטציה הבריטית וגם הדרום אפריקאית עכשיו גם עושה את דרכה לשם. אז שיהיה לכולנו בהצלחה באמת. אני דווקא לא מתחברת לכל המצד ההפרות הזה, מי יותר מפר, מי פחות מפר. ברור, את מעל זה. לא, אני אגיד לכם, אני אומרת דווקא סיקור הוגן, קחו את זה למקום אחר, לא גם הם הפרו וגם אלה הפרו. סיקור הוגן שלצד הביקורת ששמים על החרדים, הפסטיבל שיש פה מי נכנס יותר חזק לחרדים, בוא לצד הביקורת גם נעיר את הצדדים הטובים. בעיניי זה יהיה סיקור הוגן הרבה יותר מוצלח. כל מפעלי החסד של מי מאיתנו לא נפגש בארגון או עמותה כזו או אחרת, זה יהיה סיקור הוגן הרבה יותר מוצלח. אמרנו, לא בסדר ואלה לא בסדר, אמרנו, אבל משתמע, הסאבטקסט זה כמו... סיפור שוויוני בין כולם, אחרי זה נראה לא אמין כל כך. אני אגיד לך מה לא אמין, זה מזכיר לי כמו הוא התחיל, כל מיני כאלה... תקשיבי, אנחנו נורא רגודים, אבל אחרי עשרות שנים של הדבר הזה, נמאס לנו מהשחיתות, זו שחיתות תקשורתית. לא, קשה לי מאוד את זה, אני מסכימה לגמרי. זה אנשים שיושבים על צמתים של כוח, יש להם כוח בידיים והם מושחתים. הנקודת המוצא שלנו היא זהה לגמרי. גמרי, גם לי קשה עם הצביעות הזו. אני אומרת, בוא נתמודד את האחרת, זה יעבור הרבה יותר יהודה. Okay. טוב, תראו, זה לא חדש שיש פער בין הסיקור של קבוצות אחרות באוכלוסייה הישראלית לבין החרדים. זה אגב, זה נבדק מחקרית ומצאו שהחרדים נמצאים 70% פחות מחלקם יחסי באוכלוסייה בנוכחות שלהם בתקשורת, כשרוב המקרים בהקשרים שליליים. אז מה שאנחנו רואים בקורונה... זה סך הכל תופעת המשך של תופעה ידועה ומוכרת משנים שנימה. אני אגב לא מוכן לקבל את מה שאמר איתמר, כאילו, הם הערבים גם, אז גם החרדים מותר. לא, אנחנו חרדים, אנחנו לא כמו כולם. מה יש לכם ממני היום? נון, תגן עליי. זה לא מה שהוא אמר. וואו, זה היה סנגור. אז הוא לא,
לא, אבל אני רק אומר, לא, ההשוואות האלה בין קבוצות של הם הפרו את הנהלים, אז אנחנו נפר את הנהלים, לא מקובל עליי. אנחנו כחרדים, יש לנו את סב החיים, יש לנו את, את חשיבות של החיים, וצריך להתייחס אחרת לגמרי לאופן שהדברים קורים במגזר החרדי, בשונה ממקומות אחרים. ביני. אני אומר את זה, כן, ממקום של... טוב, ההלוויה הזאת היא הפגנת הזדהות. הרי ברור לנו שאם לא, היה, לא הייתה קורה את הטרגדיה הנוראית שקרתה אמש, אנחנו עוד לא יודעים את הפרטים, לא היו כל כך הרבה אנשים הולכים אחר מיטתו של אותו צעיר, ולא היו את ההפגנות האלה. עכשיו, להגיד לכם שאני אוהב את זה, אז המשטרה אשמה בהפגנה, נכון, בהלוויה. לא, לא, לא אמרתי את זה, ינון. לא אמרתי, מה יש לכם היום? יש לכם בעיה בשמיעה היום, כולכם. כן. תקשיבו עד הסוף. אני לא אמרתי את הדבר הזה, אני רק אומר שהלוויה הזאת היא ללא ספק הפגנת הזדהות, ולכן לנסות להשוות בינה לבין מה שקרו, לבין שער ההפרות לא נכון. אגב, גם שהחרדים אחר מטעתו של הרב... אז תגידו שזה הפגנה! למה לא אמרתם שזה הפגנה מראש? גם לא נדבקים בהפגנות, אם תשמעו דעה שונה, לא יקרה לכם שום דבר, אני מבטיח לכם, אתם תחזרו בריאים ושלמים הביתה. גם הלוויה אחר מטעתו של הרב סולובייצ'יק היא הפגנת הזדהות. אני דווקא זה שהגן על הדבר הזה, ואמרתי שמי שמתיר את בלפור לא יכול להיות צבוע ולא להתיר את, את הלוויה. אלא שאני חושב שגם בלפור וגם הלוויה בזמן של סגר לא צריכים להיות מותרות. תודה. באמת. כל יום קובע. הנה הוויכוח שהיה בממשלה, פשוט להבין את זה. הנה המשמעות של עוד שלושה ימי סגר, זה עוד כ-200 אלף איש אנשים מוגנים. כלומר, אנשים שעברו את החיסון השני פלוס שבוע. עוד 200 אלף איש, מתוכם 120 אלף איש אנשים מעל גיל 50 פלוס. זאת אומרת, מעל גיל 50. פשוט הצלת נפשות. מה עובר על גנץ? מה עובר? גנצוש, גנצוש. תחזור להכרה. יוסטון, we have a problem. מה קורה? סוף שבוע לא יכולים להאריך את הסגר, אומרים לך 200 אלף איש שיחוסנו. מתחיל להתווכח איתי. אני לא מבין את הדבר. עם ביתי, עם ביבי, אני, ביבי, לא משנה. כאילו, יהודה, מה אתה אומר? לא, זה ברור שגנץ באמת מחפש את עצמו, אבל אתה יודע, אם מסתכלים על המפה הפוליטית בכלל, רואים שהציבור הישראלי עייף, עייף מבחירות, ואם אנחנו מסתכלים על הסקרים, אנחנו רואים שיש התרכזות סביב אנשים ורעיונות מבוססים. גנץ לא נמצא שם, פשוט לא נמצא שם, ומנסה להמציא את עצמו מחדש. זה לא נראה טוב, זה נראה גרוע, ואני מקווה מאוד שהסגר הזה יימשך כל עוד יידרש, עד שנגיע לתוצאות טובות יותר. אני מסכימה לגמרי, אין ספק שמדובר פה במשחקים פוליטיים. אנחנו זוכרים בדיוק מה קרה כשרם שפע ככה נעמד על הרגליים האחוריות לפתוח את עד י"ב. לא ברור, מדובר באמת בימים בודדים, במצב כל כך קריטי. אבל אני חושבת שמה שכן ברור, שאנחנו מבינים שזה כבר לא זבנג וגמרנו. זה הולך להיות מאוד מאוד מורכב, ולכן אני חושבת שהחלופות, מנעד החלופות שמוצב כרגע על השולחן, בין אקורדיון כזה או אחר, או אפס הדבקה, או איזושהי מדיניות החלה, אני חושבת שצריך להביא פתרונות יותר יצירתיים. אני מדברת על פתרון דיפרנציאלי לא רק ברמת ההגבלות, אלא גם ברמת המתווים. אני חושבת, אם הבנו משהו, שכל מגזר וכל אוכלוסייה יש לו את המאפיינים שלו, וחייבים להתחיל להיות יצירתיים. אי אפשר לדבר בצורה דיכוטומית כזו. לא, אני... כל מה שאמרת נכון, אבל בסוף אי אפשר לנצח את הדבר הזה אם אנשים לא יגלו אחריות. תישארו בבית אם אתם לא חייבים לצאת, תפסיקו להתקהל, אל תלכו למקומות שאפשר להידבק בהם, בטח לא שאפשר להדביק בהם, אל תצאו מבידוד אם אתם מבודדים, ואם אתם חולים ומומתים, ודאי ובוודאי. אנחנו בדרך החוצה מהדבר הזה, באמת. אנחנו פוש אחרון, פוש אחרון קטן, שהוא יהיה קשה, הוא יהיה קשה מאוד, אבל אנחנו בדרך החוצה. אני השאלה שלי, שאני עד עכשיו לא מצאתי לה תשובה, מה קורה אם אנחנו מגיעים במצב הזה לקראת הבחירות? אי אפשר לנהל בחירות בסיטואציה הזאת. זה מסוכן מדי, אתה לא יכול... זה איך מנהלים בחירות? זאת אומרת, כל הסיפור הזה של הבחירות הולך להכניס אותנו אולי לזה ורטיקו שאנחנו לא... אתה יודע מה יותר הדהים אותי? שכל השיקול הזה של הבחירות בכלל נכנס פה. כאילו ביבי מעוניין בהמשכת הסגר. לא, לא, גרמניה הולכת עד יוני כנראה להיות בסגר, עד יוני. אבל מה שחשוב, גברת מרקל, שמערכת המשפט תישאר פתוחה בבקשה. כן, ביני. טוב, קודם כל בנוגע לגנץ זה פרודיה. זה מביך הדבר הזה. אני באמת לא מצליח להבין את השיקולים שעוברים לו בראש. אני גם לא מבין את היועצים שמייעצים לו. אבל אני חושב שאתם קצת מתעממים בנוגע לחלקו של נתניהו בנושא הזה. ואם שאלתם מי רוצה לראות סגר פה, מי לא רוצה שיהיה שטח בבחירות, מי לא רוצה שידברו גם על הכישלונות, לא רק על ההצלחות של נתניהו עם החיסונים, נראה לי שהתשובה די ברורה. לא שומעים על זה, על הכישלונות. נכון. נכון, מה, אני, למה? הצלחות, הצלחות, הצלחות. טיפה יותר להדד את הנושא הזה. גם את הכתבי אישום שלו. תודה. בואו נראה קטע של נתניהו שאתה מתייחס לתקשורת. בבקשה. אגב, ירון, יש לי שאלה אליך.
איך יכול להיות שהדברים האלה אינם משודרים חיים? אני פשוט, אני אומר לכם, זה דבר שהוא בעל חשיבות עליונה, ואנחנו לא יכולים, כי אנחנו מדברים על דברים שהציבור חייב להבין, ואנחנו מוכרחים להפסיק, להפסיק. הרבה דברים שאנחנו עושים בכל מיני תחומים, צריך להתחיל להתייחס לזה ברצינות, ברצינות. לכן אני מבקש את האחריות הזאת מכולם, גם מגורמי התקשורת. טוב, לא שידרו את המסיבת עיתונאים הזאת, שהייתה על הבריאות שלנו, לא שידרו בשידור חי. למה? למה? כי זה ביבי. מה זה למה? אבל גם אם לא משדרים אותו, הוא צודק בדבר אחד, ההתנהלות של התקשורת הישראלית במשבר הזה, היא הייתה, אני לא רוצה להגיד שיש להם דם על הידיים. מעדכנים אותי שכאן אצלנו כמובן שידרו, וגם בכאן 11. נכון. לא, בכאן 11, בסדר, ניתן לכאן 11, למה? ניתן נפל עליהם. אבל התקשורת הישראלית, אני לא ארחיק לכת עד דם על הידיים, אבל בוא נגיד שיש להם חלק גדול מאוד בכל הבלגן הזה, עם כל אין קורונה, זה רק שפעת, פתחו את השדה תעופה, סגרו את השדה תעופה, כל דבר שעושים... מישהו קיבל דום לב שבוע אחרי החיסון. פתאום זה, צריך סגר, סגר זה פוגע. אחד נכנס לגוגל וקיבל התקף לב. כן, כל מיני רופאים כמו חגי לוין, שנתנו להם את כל הבמות, למרות שהכל עצם אינטרס פוליטי מצאו. כן, זה גם בכלל. טוב, עוד מישהו רוצה להתייחס פה לנושא הזה של התקשורת והקורונה, או שהבנו את הנקודה? אני רוצה להתייחס לנושא של הרצינות שהוא אמר, שצריך להתחיל להתייחס ברצינות. אני חושבת שגם צריך להתחיל להתייחס ברצינות לקורונה הכלכלית. חבר'ה, חייבים להיערך ליום שאחרי, אני יודעת, אי אפשר לשמוע, אומרים לא להגיד דברים שאי אפשר לשמוע, סופם להישמע, ובכל זאת אני אשמיע אותם. אנחנו לא נערכים ליום שאחרי. זה נורא יפה, הרצינות שהוא מתייחס לחיסונים ולקורונה הבריאותית. הוא רוצה לעשות תוכנית כלכלית, לא נותנים לו. לא נותנים לו. ובצד זאת יש הרבה דברים לעשות גם בלי התוכנית הכלכלית. הוא רוצה לחלק כסף עם מסוקים, לא נותנים לו. לא, זה לא זה. להתחיל לפתח את ההון האנושי, להבין מה קורה פה יום אחרי החלט. יהיו מאות אלפים שיחפשו עבודה ולא יהיו עסקים. יהודה, רצית משפט? כן, רציתי להגיד משפט שהנושא הזה מתייחסים לקורונה כמו מלחמת יום כיפור, מספר הרוגים לצערנו אפילו עבר את מספר הרוגים אז. אבל צריך לדעת שכמו במלחמה, גם פה התקשורת צריכה להיות יותר זהירה בביקורת שלה על התנהלות המדינה. אני לא אומר, היו הרבה טעויות. אבל כשהציבור, הצרכני התקשורת שומעים ביקורת כל הזמן, לאט לאט זה מערער להם את האמון במערכת, והם מתנהגים בהתאם. אנחנו רואים תוצאות בשטח. במלחמת יום כיפור היו מעררים את האמון, אז חלק מהתוצאות של המלחמות היו נמנע. ותעשה דיונים, ותעשה ועדות, ותחקור מה היה בסדר, מה לא היה בסדר. עכשיו אנחנו במלחמה, התפקיד שלנו לבקר. לא, לא, ממש לא. ותנו להשאיר את הראשם. התפקיד שלנו לבקר, בשום פנים ואופן לא. רק בשביל שימשיכו להיות רציניים. תודה. ותראו את הנתונים בשטח. אני רק רוצה... טוב. תודה לשניכם. בואו נצא להפסקת פרסומות, נחזור אחר כך. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. בואו נתקדם. לא עוד ריצ'רצ'ים מאולצים של הרגע האחרון שמורכבים מרסיסי מפלגות של תתי מגזרים שמתעקשים, כן, מתעקשים לשמר את הפיצול ואת הבדלנות, וממילא גוזרים על כולנו, כל מערכת בחירות, את המשך העיסוק בשונה ובמפריד. אנחנו רוצים מפלגה אחת רחבה, חברית ומאוחדת, כזו שתכיל את כל הגוונים כולם, תיתן להם ביטוי ותאפשר להם להרגיש בבית ביחד. יא בצלאל, הננה, מה, כולם, כל הגוונים כולם, אז תתאחדו כבר וזהו, מה עכשיו, כאילו, אנחנו זה, סרטונים וכל מיני כאלה. כל הסקרים אתה לא עובר, אם אתם מתאחדים אתם עוברים, אז בואו נסגור את זה, או שאתה חי באיזה סרט שאני לא יודע מהו, כן, מי זה צוחק שם בתל אביב? מישהו התעטש? בואנה, הפעם האחרונה שמישהו התעטש לי פה בתוכנית. כן, ביני, תתחיל. זה הייתי אני מודה, ואני אשאל שאלה שבצלל שפיקח היה, מה ראה לשטות זאת? הרי זה ברור לחלוטין שאם הוא לא לוקח את חגית משה איתו ואת בן גביר איתו הוא לא עובר. עכשיו את בן גביר הוא די, הוא כבר סימן בכל דרך אפשרית שהרומן הזה לא יצא לפועל, הרי הם לא מדברים אחד עם השני בכלל. חגית משה עושה אבו עלי, צריכה לקבל אישור מהמרכז של המפלגה, משל הייתה מפאי, ואחרי זה היא תחליט לפי המקומות שיתנו לה. בינתיים הזמן עוזל, בצלל לא יכול לחזור לבנט, לבד הוא לא יעבור את אחוז החסימה, ונדמה לי שחלום הימין והחסינות הולך ונגוז. יהודה. כן, אחינו הדתיים-לאומיים, תלמדו מאיתנו החרדים, תראו את מפלגת יהדות התורה שמורכבת גם היא מחסידים, ליטאים, ובין החסידים יש זרם זה וזרם אחר. בסופו של דבר כולם מבינים שאם לא נהיה תלויים זה בזה, אנחנו נהיה תלויים לצד זה, ואני ממש ממליץ, אני אומר לכם, עברנו כבר שלוש מערכות בחירות,
תלמדו מטעויות, תלמדו מטעויות. היד עוד נטויה, אל תדאג. א', אני, היה טוב, היה אפשר ללמוד מהם. היה שם אולי גם קצת חסידות וגם כאלה דברים. קצת מה? לא, קצת חסידות גם, ונשים, היה זה נחמד. לא רק חסידים. כן, לא רק חסידים. אני לא רוצה שהם ישנו את זה, אבל נקודה למחשבה אולי ללמוד מאיתנו קצת. היית לי פמיניסט, יפה, אוקיי. לא, זה נראה לי די בייסיק, אבל אני אגיד לך משהו על בצלאל. כן, א', פעם ראשונה שאני רואה אותו, וזה עוד סרטון מתוכנן, והוא נראה קצת במצוקה. אני לא זוכר את בצלאל בפוזיציה הזאת, שהוא לא בדיוק מבין מה קורה, הוא מציע איזה סרטון מבולבל. ב', אני אתן פה איזה טיפ בכלל לצופים שלנו. כשאתם שומעים פוליטיקאים מדבר על אחדות וגוונים, והוא פילג ואני אחד. הוא משסע. כן, זה משסע, אבל אני יודע איך לפלג, אין לו מה לומר. אין לו משהו אמיתי לומר, אין לו תוכנית, הוא לא יודע לאן הוא הולך, והוא נמצא במצוקה כמו שבצלאל נראה. אני אומרת, אחינו דתיים הלאומיים, אני ממשיכה את הקו שלך, יהודה, בואו תלמדו מהשמאל. אני חושבת שהשמאל פה, מה שהיה פה השבוע בשמאל, זה סוג של תמונת ראי למה שקרה בימין. ראינו הבלחה של מודעות עצמית, ראינו איך לאט לאט שם המפלגות מתחזקות. אז אני חושבת, בואו תלמדו וקצת תגלו אחריות, כי אחרת סבב א' הולך לחזור על עצמו חד משמעית. אוקיי, עוד מילה בתל אביב מישהו, או שאפשר להמשיך הלאה? תודה. נקסט. במקום השביעי, אבתיסאם מראענה. במקום השישי, רם שפע. במקום החמישי, אפרת רייטן. במקום הרביעי, הרב גלעד קריב. טוב, את הטוויטר היום כבשה אבתיסאם מראענה, שממוקמת במקום שבע, עם כל מיני פוסטים שהעלתה בפייסבוק, שזה ישראל כמה שאת מכוערת, זה רק דוגמה קטנה. יש לנו עוד כמה פנינים שלה. שהיא אומרת, סופיה וכיתה א' בזוי עם המורה שלה, מספרת להם על ט"ו בשבט. המורה מסבירה למה התחיל החג הזה, כי בארץ ישראל לפני שקמה לא היה כאן עצים בכלל, ואז התחילו לנטוע עצים. אני מצועקת, סופיה זה לא נכון, היו כאן עצים והיו בני אדם, והיו כאן אלמות, חלומות, פשוט הרסו הכל, ואז מתחיל להתנגן בשיר, שיר האילנות, ואני שוב צועקת מרחוק, ט"ו בשבט הגיע חג לנקבות. אוקיי, טוב, יש עוד משהו שרק נבין את התמונה בכללי? אני חושבת שהבנו. תכף אנחנו נמצא. עקבת? בוודאי שעקבתי. תראה, דבר ראשון, בוא נדייק בעובדות. אוקיי, לא היה כאן שום דבר לפני שהגענו. בוא נגיד את האמת, בסדר? כל העצים וכל מה שאתם רואים היה כאן. היה חורש טבעי. היה חורש טבעי, בוא נגיד שהארץ הזאת לא, ואני ממליץ לכל מי שלא קרא לקרוא את הספר של מארק טוויין, מסע תענוגות לארץ הקודש, כלום לא היה כאן לפני שאנחנו הגענו. אז קודם צריך שחברת הכנסת אולי לעתיד תבין. הדבר השני הוא, זה מספר סיפור יותר גדול על מה קרה בעצם למפלגת העבודה באמת. ומה שקרה שם זה שהפרינט של השמאל, הקיצוניות... אני רק, אני עוצר אותך עוד אחד. מדי פעם אני, באייטם הזה, מדי פעם, פעם שנייה אני אתן פנינה. נקבה בחוויה הרגשית והתודעתית שלי זה אונס קבוצתי שבוצע על ידי בריונים שממשיכים להסתובב חופשי ומעולם לא עמדו מול משפט צדק. סליחה. אם אני זוכר נכון, מרב מיכאלי לא ממש אוהבת השוואות לאונס, אז אני מקווה שהיא תעמיד אותה במקומה. כן. כן, דבר שני, מה שרציתי להגיד, היא באמת מסמלת את זה, וגם מרב מיכאלי, עם כל הזה שהיא חביבה, והיא עשתה משהו נחמד עכשיו וזה, אישה קיצונית, מסוכנת, עם דעות, היא שמאלה ממרת, שמאלה, שמאלה, שמאלה ממרת. שם נחטפים. אני חושבת לצד זה צריך, אני כן מרגישה איזשהו הייפ כזה לכיוון העבודה. יש, יש. אל תתעלמו ממנו כי זה קורה. אני, מה שאני יכולה ללמוד על השיבוצים הבעייתיים, כי יש פה כמה בעיות, גם גלעד קריב, גם היא, גם מואטי שהייתה דוברת חדש, אני חושבת שזה יכול אולי ללמד אותנו על חיבורים שיהיו בעבודה. פחות חולדאי, יותר לכיוון שלך, כי תהיה חייבת לייצר איזשהו איזון, כי באמת עכשיו זה קיצוני יותר ממרד. ככה אני רואה את תל אביב. 48 שעות מעניינות. כן, יהודה, ביני. ביני, נתחיל איתך. טוב, קודם כל, להשלמת התמונה, עמיתנו עקיבא נוביק מצייץ דווקא משהו אחר שהיא כתבה. אסתר הורגן, 52, אימא לשישה ילדים, יוצאת לרוץ ולא חוזרת הביתה. כן. סיפור ארוך, בסוף היא כותבת, תנוחי לך בשלום אסתר. לא, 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 ביני, לא, ביני, ביני, תרשה לי לעצור אותך שנייה. ואם אתה רוצה, אתה תקריא את כל הציוד שמה שחושבת שם. היא אומרת, סיפור טרגי ומטלטל בתוך מציאות של טרור על רקע מגדרי. וכנראה בגלל שהיא יהודיה ומתנחלת. וכנראה בגלל שהיא יהודיה ומתנחלת. מה היא כותבת? די לטרור הדברים. מגדרי, תגיד לי. לא, לא, אבל כתבה יהודיה. רגע, רגע, שנייה אחרת, תנו לי. לא, אבל היא ממשיכה. לא, לא, לא. היא כותבת, נשים מסומנות כמטרה בכל מקום. אפשר לקחת להן את החיים ואת הנפש.
נו, אז עכשיו אנחנו טערנים, הבנתי. לעזאזל הטרור הגברי האכזרי, לעזאזל עם השנאה, לעזאזל עם הכיבוש. עכשיו אתה יכול להמשיך. בוא נה, ניסה לעקוץ אותנו עכשיו, ביני. לא, עזוב, אתם החלטתם להיות טערנים היום, סבבה. סיימת? תודה, יהודה. לגבי כל הנשות שמרב מיכאלי הציבה ברשימה שלה, העברית שלה פשוט מתחילה להיות בלתי מובנת, כל השפה הזאת של האנשות. אנשות, תכירו את המילים. למה, יהודה, אנחנו מאוד שמחות ושמחים על הריץ' ראץ'. אני חייבת לומר, זה דווקא שפו גדול, מאוד יפה. כן, ירבו. מה אתה אומר על הרב הרפורמי שמשובט שם? הוא קונסרבטיבי או רפורמי? רפורמי. סליחה שאני אומר את זה מכל המאזינים והצופים הרפורמים שאין בערוץ 20, אבל רב ורפורמי לא הולכים לי ביחד. לא, אל תהיה, באמת, ספיק. אוקיי, בסדר, אז בואו נתקדם. המועמד שלנו לתפקיד שר הבריאות, פרופסור ליאוניד אידלמן. טוב, ליברמן מציג את הזה. אגב, אידלמן, הוא אמר בזמנו, בתחילת הקורונה, שמדובר בסוג של קונספירציה של נתניהו, פוליטית של נתניהו. זה הוא רוצה שיהיה שר הבריאות שלו, איבט. את אלי אבידר, שהיה השבוע שעבר בהפגנה נגד החיסונים ואמר שהוא לא התחסן, הוא רוצה שהוא יהיה השר לביטחון פנים. ויש שם את יולה מלינובסקי שגם אמרה שהיא לא תתחסן. מה אתם אומרים, רבותיי? בינלי, נתחיל איתך. מה אתם רוצים שאני אגיד על הדבר הזה? זה הזיה, זה פרינג', זה באמת, זה מוזר. הבנתי שגם ליברמן רוצה להיות ראש הממשלה. בסדר, אני רוצה להיות מנכ"ל מייקרוסופט. מה יש פה להגיד? הסיפור עם אלי אבידר וההפגנות והעניין עם החיסונים, זה באמת, זה פריק שואו. אין לי דרך אחרת לתאר את זה, אני לא יכול להבין את זה. וגם כל הסיפור הזה, אני אגב רק רוצה להגיד משפט אחרון לפני שאתם תקטעו אותי, שליברמן יצא בראש חוצות, היחיד שמבין ערבית, כבר אז אמרתי, הבן אדם גזן, אז עכשיו שהוא עושה את אותו סיבוב על החרדים, תורכם להגיד את מה שאני אמרתי ממזמן. אני חייב לומר, בהקשר של אביגדור ליברמן, אחד הסלוגנים שהוא רץ איתם באחד ממערכות הבחירות הרבות שהוא רץ בהם, היה מילה זו מילה. ואני חושב שזה משקף את האיש מתחילתו ועד סופו, חזק מאוד במילים, אפס גדול מאוד במעשים, ורק להמחיש את עד כמה הוא גדול במילים, גם, האמת שגם במילים הוא לפעמים טועה, ולפעמים בגדול, הבוקר התפרסם בגלובס, מחקר, היה קצת מעמיק על הנתון שהוא זרק, כאשר החרדים מקבלים 7 מיליארד ש"ח מהמדינה. אז הם פירקו את זה לגורמים, והתברר שלא כצעקתה, מדובר במיליון נקודה שתיים, שכולם ידעו. מיליארד נקודה שתיים. האיש מתברר שוב ושוב כאפס אחד גדול מבחינת מעשים, גדול מאוד לדיבורים. טוב, לגבי הרשימה אין לי הרבה מה לומר, כי לא חדש יומי יומיים, זה בדיוק אותה רשימה, הוא מרוצה מהח"כים שלו, רואים את זה, הוא שומר על זה בכל סבב. מה שכן היה מעניין, שהוא אמר היום שהוא נתן אוקיי לישיבה עם מרץ, ואז הוא אמר, תספרו את המנדטים ממרץ, ימינה. כשאני מחשבת, אני מגיעה למעל 60. נכון. לגמרי. זה מה שהוא חוזר כל הזמן, בבעיה, ברור. עם המספרים אנחנו בבעיה, אם בנט יושב עם מרץ. והוא כרגע לשון המוזניים, אתם יודעים, אני כן? חושבת שזו הנחת המוצא שלנו. הדלת פתוחה. הקושי יהיה אבל באגו, לא במספרים, אלא באגו. אני לא רואה איך לפיד ושר ממליכים, איך שר ובנט ממליכים את לפיד, וההפך, שם יהיה קושי גדול, לא במספרים, המספרים לרעתנו. אני חושב שאם זה יגיע לזה, ליברמן יעשה את זה, כי הוא פשוט, הוא סוכן כאוס. זה מה שליברמן עושה בעשור האחרון לפחות. אולי יותר. הוא, כל מה שהוא עושה, זה לנסות להכניס את כל המערכת הפוליטית ואת מדינת ישראל, כן, הוא אחראי בעצם לסבבי הבחירות האלה, כי הוא הבטיח משהו ולא קיים אותו, וכאוס. היופי אצל ליברמן... מה שאתה רואה ככאוס, הוא רואה כסדר, אתה יודע. הוא רואה את זה ככאוס, חד משמעי. לא בטוחה. בעיניי, כן, זאת הדעה שלי. אבל אני אגיד לך משהו. ליברמן, הוא גם מבין משהו מאוד עמוק על התקשורת הישראלית. זה לא סתם שאלי אבידר היה בהפגנה, זה ההפגנה עם מכחישי קורונה, שהלכו עם שלטים שהקורונה עם טלאים צהובים, כאילו. אוקיי? ליברמן, אם הוא עדיין היה בצד, הלא נכון, הלא מואר, אף אחד לא היה מוכה לו על זה. היו גורים את אלי אבידר ואת יולה מלינובסקי ואותו כל יום לאולפנים ונכנסים אליהם. היום הוא מגיע לשם, רינה מצליח עושה לו מסאז' בן כספית מהסלולות הרגליים. דנה לא קוטעת אותו. דנה לא קוטעת אותו, אתה מבין לאיזה רמה זה הגיע? אגב, זה הסיפור של כל האיתרוג שלכם. גנבת לי את הפאנץ'. באמת? גדול. טוב, יאללה, בואו נתקדם. מי צייץ?
מי צייץ? יעקב גרודקה שלנו, לפחות עכשיו תתנצלו, כן, אתם שרצחתם בדם קר את תומר ינקלביץ', מתוך שיקולים רעים, אגואיסטיים ומציצנים. תראו, עומר ינקלביץ' החליטה שהיא פורשת מהפוליטיקה, כחול לבן זה באמת ספינה טובה שאין לתאר, אבל מה שעשו לה היום, כולל איזה ציוץ מיני פוגני של ניר גונטג' היום מהארץ, שדיבר, היא רצתה, היא עשיה לה איזה מבצע לעשות ברית מילה באפריקה משהו, אז הוא לקח את זה למקום מיני, משהו כאילו, הזיות, דמה הותר, דמה הותר. נכון, ואת יודע מה קשה לי עם זה? שאם עד היום נשים חשבו פעמיים להיכנס לפוליטיקה, אז אחרי המראות הנוראים שראינו פה, ובאמת המחיר האישי היקר שהיא משלמת, ואני לא נכנסת אם יש דברים בגולו, זה בכלל לא רלוונטי, אז הם יחשבו 10 פעמים אם בכלל. ועל זה קשה לי, באמת האימפקט השלילי שיש לזה על הצטרפות נשים לפוליטיקה. לשם אני לוקחת את זה. כן, שפיכות דמים לכל דבר ועניין, לא רק שלה, שפיכות דמים של הילדים שלה, של הבעל שלה, של המשפחה שלה, ועוד פעם, שפיכות דמים הזאת גם כן התחילה ברגע שבני גנץ חצה נקודה מסוימת. שהשומרי הסף האמיתיים לא נתנו לו לחצות. מה אפשר להגיד, באמת? פשוט שפכו, רצחו פה אנשים. מה אני עוד יכול להגיד? תל אביב? אני אומר, הכרתי את עומר ינקלביץ' עוד מהתקופה שלפני הפוליטיקה, והערכתי והרצתי אותה אפילו כאישה חרדית מהמיינסטרים חרדי, שאפילו שמה הופיע ביתד נאמן, שזה עיתון שלא כל שם נכנס לתוכו, וכאשר היא עזבה את המקום הבטוח הזה של המרחב החרדי ונכנסה לתוך הפוליטיקה, חשתי צער, חשבתי שזה היה טעות, וככל שחלף הזמן נראה שהטעות הזו הייתה באמת טעות טרגית. מוטב שאישה חרדית כנראה לא תסתובב באזורים האלה של הכנסת. וואו. גוף. וואו. ביני? אני, סלחו לי, אני לא מבין, רגע, להעליל עלילות על בני גנץ, שבתוך הפלאפון שלו יש סרטונים מיניים, זה בסדר, לא זה סבבה. אנחנו לא דיברנו על זה כמדיניות. זה אנחנו כל הזמן אמרנו, תפסיקו לדבר על זה. גם בסבב א', גם בסבב ב'. מי שעשה את זה זה השמאל, אחרי שהוא נכנס לממשלה עם נתניהו. אנחנו היינו בשקט. ברור. תן לי דוגמה שמישהו דיבר. הם הפיצו את זה. תן לי דוגמה, ביני. הם הפיצו את זה. לא יודע, אני עורך את התוכנית רדיו של הראל סגל. המקורות שהציעו לי את הסרטון באו מצד שמאל, נכון? ולפני אילון מגל כל יום, ואני מכיר את שמעון ריקלין. כל השיחות שלנו היו על זה, שלא מדברים על הדברים האלה. צנעת הפרט זה לא קו שעוברים. אני את עצמי זוכר פה, צועק. צועק בפטריוטים, סתמו את הפה, ושאף אחד לא ידבר. קמפיין. איתמר, של מי היה קמפיין? מי? תגיד אתה, תגיד. ביני, אתה בפייק ניוז. אתה בפייק ניוז. אתם מתעממים. אתה בפייק ניוז. אתם מתעממים. אז תיתן שם ושיוכל לתבוע אותך. תן את השם, תגיד את השם, של מי היה קמפיין. אתם מתעממים. אני לא אגיד לך מי המקור שהציע לי את זה, אבל אני רק אגיד לך שהוא היה מצד ימין, בגלל שאני לא אחשוף את המקורות שלי. אתה לא מדבר עלינו, מה אתה רוצה? אנחנו לפני המצלמה, ואנחנו אמרנו, לא מדברים על זה. לא אמרתי שזה אתם, אבל הקמפיין, היה קמפיין מצד ימין, סביב הפלאפון של בני גנץ, נכון? היה קמפיין מצד ימין, היו צייצנים מימין שעשו את זה, נכון? אף אחד לא אמרו מה יש בטלפון. נו, בחייך. תגיד לי, ביני, למי אתה חושב שבאו קודם עם החומרים האלה? אליך או אלינו? הם הגיעו אליך, כי אנחנו לא הסכמנו לשתף עם זה פעולה. אתה מבין את זה? ואני ממש... וברגע שבני גנץ עבר צעד, זהו, נגמר. רצחו את האישה, רצחו את הילדים שלה, רצחו את המשפחה של בני גנץ גם. באמת, סמול קלאסי. לא, לא נכון. סליחה, איתמר, מה פתאום? אני לא מבין מה אתה אומר, כל הסיפור עם הפלאפון היה... אילנה דיין גילתה את זה לפני חודש, נכון? כן, במקרה. אנחנו יודעים על זה שנה, ואילנה דיין גילתה את זה לפני חודש. שמענו, כן, ברור. מה זה יודעת את זה שנה? זה היה חלק מקמפיין של מערכת בחירות. בסדר, טוב. תודה, ביני. בואו נצא להפסקת פרסומות. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10, מתקרבים ל-10, אז בואו נתקדם. גם אנחנו איננו יכולים לעשות זאת בלי רוב. אנחנו צריכים רוב כדי להעביר שורה של חוקים שיאזנו, שיתקנו את הדמוקרטיה המקולקלת הזאת, שבה במקום שהציבור יקבל את ההחלטות באמצעות נבחריו, מי שמקבל אותנו זה קבוצה בלתי נבחרת, קטנה, אליטיסטית, שהיא רוצה לקבל את ההחלטות ולנהל את המדינה. וחיים רמון אמר היום אצלכם, איתמר, כן. אצל הראל סגל, בבוק. שהוא לא יסרב לתפקיד שר המשפטים, אבל בתנאי שיתנו לו לעשות את הרפורמות, כי הוא היחיד שיכול לעשות אותן. כן, הוא אמר שזה הדבר היחיד שכאילו יביא אותו להיות שר משפטים. אבל השאלה אם נתניהו, לא, שהוא לא. במשפט... לא, ובתכלס אני אומר לך לא רוצה אותו שר משפטים. לא רוצה, אנחנו צריכים לעשות את זה.
אנחנו לא צריכים להביא איזה מיקור חוץ לימין עכשיו שיש... שרק השמאל יהיה הבולטוזר בשבילנו. כן, בדיוק. אולי אנחנו גם מסוגלים לעשות משהו מדי פעם. לא בטוח. כנראה שלא. לא בטוח. תכלס, המציאות מלמדת שלא, שאולי כן צריך מיקור חוץ. לדבר יודעים, דיניינים, עניינים. לגמרי, חזקים מאוד לדיבורים. אבל אני אגיד לכם משהו, ציטוט מאוד מעניין של הנשיאה חיות תפס אותי היום בדיון בבג"ץ, שהיא אומרת, יש פה שינוי משטרי עמוק, האם כל שינוי שכזה יעשה לגיטימי או שיש קו אדום שהכנסת תגיד לגביו לא? וזה מה שאני שואלת אותה. אני כאילו לגמרי, זו השאלה שאני מתה שתיתן לי את התשובה. האם יש איזשהו קו אדום לבג"ץ כשהוא יגיד לא, מתישהו? אני אתן לך את התשובה. כן. מעניין, יפה, לא שמעת. אני אומרת, הפוסל במומו פוסל. הדהימה אותי האמירה הזאת. ביום שבו, בשעה שבו בג"ץ דן בביטול של חוקי יסוד. לא להאמין. מדהים. ביני, אנחנו איתך. כן, מה בדיוק השאלה הפעם? מה אתה אומר? על מה שהשר אוחנה אומר, על זה שצריך לשנות פה את המציאות, שקבוצה קטנה מנהלת את המדינה, לא נבחרת. מה יום מיומיים? זאת אומרת, השר אוחנה אומר את הדברים האלה כל הזמן, בינתיים ש... אתה לא כל הזמן איתנו. שידאג שיהיה לו 61. אני כל הזמן איתכם, בלב ובנפש, ינון, אל תדאג. אין פה שום דבר חדש, יש פה עוד פעם את הפייק קמפיין משילות הזה, בסדר? עוד פעם, השר אוחנה, תשיג 61, תמנה איזה שר משפטים שבא לך, בוא רק תשיג 61. יהודה? כן, אין ספק שהשר אוחנה בעצם מצביע על אותו מעוז, שלישי ואחרון שנותר אחרי שהמערכת הפוליטית נפלה, איבדה אותה השמאל, איבדה יד את המעוז הזה וגם את התקשורת. נותר מעוז אחד, הקשה ביותר, שזה הפרקליטות, מערכת המשפט. חייבים לסיים את הסיפור הזה. חייבים להחזיר את השלטון לעם, ולדעתי אוחנה צודק בהקשר הזה. צריך לעשות הכל בשביל שזה יקרה. אוחנה לא רק מדבר, אני דווקא רוצה להעיר פה איזה מהלך שהוא עשה, אמנם לגופו של עניין לא מסכימה עם הסוגיה של האסירים, אבל אני מאוד אהבתי את אותו מכתב שהוא הוציא למשנה ליועץ המשפטי לעמית מררי שמה. אני מחליט, לא משנה, לגופו של עניין אני חושבת שההחלטה שלו הייתה נכונה, אבל באמת יש בו משהו שהוא לא רק מדבר, הוא גם עושה, ובאמת יודע גם לספוג את האש סביב המעשים האלה. זה דווקא ראוי להערכה. בוא נראה, ימים יגידו. קודם כל צריך להשיג את ה-61. אחר כך אנחנו נדון מה לעשות. אוקיי, בואו נתקדם. לפני כשבועיים זומנתי לחקירה בתחנת משטרת אריאל. כשהגעתי לתחנה, מסתבר שאני נחקרת על פוסטים בפייסבוק, באבון הסתה וגזענות. הפוסטים רובם ככולם עוסקים בפיגועי טרור, מעשי פשיעה לאומנית. כאלה ואחרים. מסתבר שאת התלונה מגישו מהמרכז הרפורמי לדת ומדינה. אוקיי, מה אתה אומר על זה? לא, אנחנו רואים בשבועות האחרונים, היה לפחות עוד 3 מקרים שאני יודע עליהם, של אנשים, אחד מהם קטין אפילו, שנעצרו, כי הם עשו חיפוש, תקשיב טוב, הם עשו חיפוש בגוגל ובפייסבוק על שם של שוטר. לא עשו שום פעולה. לא התקשרו אליו, לא הלכו להפגין מול הבית שלו. בוודאי מה שאתה אומר לי? בוודאות, הבאנו אותם גם התראיינו פה. בוודאות, 3 אנשים שנעצרו ככה, וזה לא המקרה היחיד. אתמול משרד המשפטים, הוא פנה לטוויטר, והם נעלו את הטוויטר של חנן גרונר, עורך הקול היהודי, וזה מצטרף למערכת... כי הוא חשף את השוטר. כתב שם כאילו צו איסור פרסום, כשהוא כתב את הציוץ, לא היה קיים צו איסור פרסום, לא פנו אליו שיוריד, חסמו את הטוויטר, למה לא? זה מצטרף למערכת המעקב. שהקימו בהנהלת בתי המשפט אחרי אזרחים שהעיזו לבקר שוטרים, וזה קורה כי התקשורת, ובמיוחד כתבי המשפט, או רובם לפחות, הם בעצם עובדים אצל האנשים האלה, ואין עליהם שום פיקוח תקשורתי, בכנסת אי אפשר להגיד להם כלום, והם בנו לעצמם איזה מדינת שטאזי קטנה נגד אזרחים. וזה מצטרף לכל מיני תיקים תלויים ועומדים, שאין אישור של הפרקליטות לפתוח בחקירה, כן. כמו יזבק וחבריה. כלומר, האנומליה הזו היא מכל כיוון שלא תסתכל. ביני. טוב, הילד לא שיצייצנית, מה שנקרא חדה, אני אוהב לעקוב אחריה, אם כי אני בוודאי לא מסכים עם דבר ממה שהיא כותבת. משהו רע עובר על משטרת ישראל, משהו רע מאוד עובר עליהם, זה לא רק הילד לש, זה גם צייצנים ערבים. זה לא המשטרה, זה היה באישור של נורית ליטמן מפרקליטות המדינה לחקור אותה. כן, בסדר, אבל מי חקר אותה? מי נתן את האישור? אתה לא יכול לחקור בלי אישור, מה זה מי חקר אותה? בסדר, אבל... אוקיי, אבל מי חוקר בפועל? אנחנו מדברים כרגע על זה. אתה מדבר על נורית ליטמן, בסדר, אתה רוצה להעביר עליה ביקורת, לגיטימי, אני לא אמרתי, אישור רזוי, בסדר? אישור רזוי לחלוטין. כל הדבר הזה שאנחנו חוקרים אנשים שמצייצים, כותבים בפייסבוק, זה על גבול ההזיה, זה משהו שחייבים כאילו, אני לא יודע, או להביא
או להביא אנשים שידעו להקריא לשוטרים את מה שהם כותבים שם, או שאני פשוט לא יודע מה עובר על הדבר, מה עובר עליהם. כל זמן שאין הסתה לאלימות פר אקסלנס, זאת אומרת, בואו אחריי, עכשיו יוצאים להרוג את פלוני אלמוני, אני לא מבין מה יש, אבל תגיד לי, איתמר אומר פה דברים מסמרי שיער, וכל הכתבי משפט, אני לא שומע כלום. זה כל האנשים האלה שכל היום אומרים על נאומים של אנשים במערכת שהם חזקים ומרשימים. אני לא שומע מילת ביקורת על מה שקורה שם בזכויות אדם של המערכות האלה. לא המשטרה ולא הפרקליטות. מה קורה פה? אבל הנה אמרתי הרגע, און קמרה. יפה, יהודה. שאלתם אותי קודם כחרדי מה דעתי על אותו מועמד של מפלגת העבודה הרפורמי שקורא לעצמו רב. שימו לב, את התביעה הזאת שהגיעו שנגד הילד הגיש גוף רפורמי, אז תדעו בדיוק על מי מדובר ומה כוונתם ומה פועלם ואיפה הם בדיוק יפגשו אתכם בהמשך הדרך. טוב, בואו נתקדם. ירידה הדרגתית וברורה במספר הבנות שמתגייסות לצה"ל, כך עולה מנתונים שהגיעו לידי ישראל היום מארגון חותם. ב-20 השנים האחרונות חלה צניחה במספר המתגייסות, לצד עלייה במספר המצהירות על היותן דתיות. זאת בניגוד גמור לפעילות של ארגונים שונים, לשילוב נשים בכל תפקידי הלחימה. כן. קודם כל, מי אמר שמבחן התוצאה הוא מה שמעניין? מה זה אכפת לי כמה בסוף או לא? לי מה שחשוב זה מבחן המעשה, שיהיה להם את האפשרות. ברצותם ילכו, ברצותם לא ילכו. לא רלוונטי בכלל הנתונים. זה פעם אחת. לא, יש פה אג'נדות. רגע, פעם אחת. לא, מה זה? לא אכפת לי שיהיו פחות, שיהיו יותר, זה לא משנה, זה לא המבחן הקובע, זה לא מעניין אותי אפילו. עכשיו, אני ראיתי כל מיני נתונים אחרים, וגם בשטח, אני קשה לי לקבל את הנתונים האלה. וגם הגידול בפטורים זה כתוצאה מגידול דמוגרפי. אז יש פה באמת אג'נדות, כמו שאמרת, יש פה מניפולציות במספרים, וממילא בעיניי זה בכלל לא רלוונטי. העיקר שיש את האפשרות, זה מה שחשוב. יהודה? שתי נקודה. א' כל האחת היא שיש איזשהו סקר שמתפרסם כל שנה של עמותת חידוש, שמציג נתונים די ברורים שרוב האוכלוסייה היהודית בישראל נעה לסקאלה שבין מסורתיים לחרדים. ככה שהנתונים שמוצגים פה בטבלה הזאת הם אכן נכונים. יש התקרבות למסורת, ולכן יש איזה השפעות בכל מיני תחומי חיים. עכשיו, בכלל לגבי הצבא, צריך לדעת שהנתון העדכני היום זה ש-50% בלבד מבני ה-18 מתגייסים. הגיע הזמן, ולמרות שזה נאמר כבר אין ספור פעמים, להתחיל לחשוב מחדש על העניין הזה של צבא העם, מי באמת צריך להיות בצבא הזה, מי באמת תורה, מי יכול לתת את כל כולו למען הצבא, ולשקול מחדש כל נושא של גיוס, בנות, בנים, כל נושא של גיוס. ביני. לא הצבא קדוש, אלא השירות קדוש. זה משהו שאני אחזור אליו עוד 1,000 פעם ועוד 1,000 פעם, וזה לא משנה מה המסגרת שבה בן אדם תורם. העיקר שהוא יתרום. אם מישהי מרגישה שבשירות לאומי זה המקום הנכון בעבורה לתרום, אז שתלך לשירות לאומי, תפדלו. מה הסיפור הגדול? מה ההתרגשות הגדולה? למה הניסיון כל פעם לקחת את זה לקצה ולגרום לנו לריב על כל שטות? אני חושב שהגיע הזמן שהמדינה תפתור את כל הבנות מגיוס. את כולם. אין סיבה שיהיה גיוס חובה לבנות. עכשיו, זה לא אומר שבת לא תוכל להתגייס. היא משך בדיוק כמו היום, תעבור את כל המיונים, תוכל ללכת לכל יחידה שהיא רוצה. למה? תוכל מה יעזור לך? במה זה מקדם? מה ההיגיון מאחורי זה? ההיגיון אומר שאנחנו עובדים על עצמנו, אוקיי? 50% מהאנשים מתגייסים. יש פה אפליה בת דתייה או ערבייה. יכולה היום להגיע ללשכת הגיוס, להצהיר שהיא דתייה והיא לא צריכה לשרת. מצוין, אז למה אתה רוצה להפוך את היוצאות? אני רוצה לתת את האופציה הזאת. היא קיימת, הרגע אמרת שהיא קיימת. לא, היא לא קיימת, את חילוניה היום. נגיד שאת גרה בבניין, יש לך שכנה דתייה ויש שכנה חילוניה. הדתייה הולכת לבקום, חילונית סליחה, הולכת לבקום, אומרת אני דתייה, היא לא חייבת לשרת. אני רוצה שגם החילוניה תוכל. וגם, במקביל, לפתוח להם יותר ויותר מקומות בצבא, שיוכלו להתקדם. ובלי קשר, אני חושב שזה גם ייתן להם פוש גם במקום האזרחי. יוכלו ללמוד יותר מוקדם, להתמקצע יותר מוקדם, להתקדם יותר מהר בשוק האזרחי. כל העבודה הזאת של הגיוס חובה שאנחנו עובדים על עצמנו בעיניים. לא, אבל יש לזה אחר כך גם השפעה על האזרחות עצמה. לא, זה הכל יימשך בדיוק כמו היום. את רק תוכלי להציל אם את רוצה. אני לא מוצאת איזשהו ערך, איזשהו יתרון. מה הערך בלגייס אותם חובה? מה זאת אומרת? עדיין יש להם מנעד רחב של אפשרויות. לא, אפשרויות נשארות אותו דבר. אז עדיין זה לא איזושהי כפייה בעייתית. אני לא רואה בזה בעיה, גם הנתונים בכלל לא מדברים על זה, הם טוענים משהו אחר. שיש פה בעצם איזושהי ירידה שאין בכלל עניין. אני אגיד לך, אתה יודע למה זה נראה לי? דווקא בגלל המדרשות והמכינות. מה שקורה, בעצם כל הבוגרים לא הולכים ישר לשירות צבאי, ואז זה נראה לכאורה שיש ירידה. בעצם אין שום ירידה. אני לא מקבל את המספרים. נצא להפסקת פרסומות אחרונה ונחזור.
אוקיי, תכף 10 ואנחנו מתקדמים. The first day of Black History Month, we take a look by the numbers at the Black Lives Matter movement, which has just been nominated for the 2021 Nobel Peace Prize by a member of the Norwegian Parliament. Between 16 and 26 million people in America participated in Black Lives Matter protests after the death of George Floyd, making it the largest social movement in U.S. history. טוב, סך הכל זה פרס שגם ערפאת קיבל אותו, לא? כן, ערפאת קיבל אותו, ואובמה להבדיל, כן, כמובן, אבל עדיין. כן. לא כזה להבדיל, אבל עדיין להבדיל. שמעתי שמישהו הציע כבר לתת לביידן. אני לא ידעתי אם זה הטרלה או שזה אמיתי. לא, זה הטרלה, זה הטרלה. זה הטרלה? כן, זה לא אמיתי, אבל אין שום קשר בין התנועה הזאת לבין שלום. התנועה הזאת אחראית לגל אלימות חסר תקדים בארצות הברית, ואזורים שהם היו בהם, שהם הכריזו להם אזורים אוטונומיים. בסוף זה הסתיים שם ברצח וגם הרג של הרבה מאוד אנשים. והפרס הזה, אתה יודע, בוא נגיד את האמת, גם לביבי העמידו אותו כמועמד, כן? זה קצת כאילו, איך, אתה מכיר את זה בכדורגל לפעמים, שאומרים נגיד, הוא עומד לעבור לכאן ולכאן רק כדי שתהיה כותרת בעיתון, זה מה שנראה לי, רק בהבדל אחד, זה יכול להיות באמת שהדבר הזה עומד לקרות. יש מצב שזה יקרה. קשה לי להאמין שזה יקרה, קשה לי להאמין, כמו שקשה לי להאמין שמועמד נוסף שהיה, ג'רארד קושנר, גם הוא עמד השבוע על... והחליפים של האמירויות גם. כן, בדיוק. אז גם קשה לי להאמין שזה יקרה, אני חושבת ששתי האופציות הן, להגיד גימיק, אבל הן קלושות באותה מידה. אוקיי, תל אביב מישהו? הצביעות חוגגת, אין ספק. 1,000 מפגינים על מדרגות הקפיטול הם הפכו להיות מושמצים. הנשיא טראמפ איבד את יוקרתו לאורך שנים. אבל 26 מיליון שתומכים בארגונים אלימים, זה כבר זוכים לפרס נובל לשלום. נו, באמת. בינוצ'קה. כן, טוב, קודם כל בואו נעשה קצת סדר. Black Lives Matter זה ארגון מאוד חשוב. בוא תעשה לנו קצת סדר, ביני. לא מבין מאיפה אתם מביאים. אני בשמחה, אם רק תאפשר לי להשלים משפט. בכל אופן, מה שאני רוצה להגיד זה ארגון מאוד מאוד חשוב, אני לא מביא, הנתונים שאתם מדברים עליהם, לא יודע איפה אתם מביאים אותם, אני מכיר נתונים אחרים. בכל אופן, לגבי יהודה, מה שאתה אמרת, זה לא 1,000 על מדרגות הקפיטול, זה 1,000 שחדרו פנימה ומנעו את ההצבעה. שהמשטרה נתנה להם לעשות את זה. ומנעו את ההצבעה, בסדר, בסדר, הביקורת על משטרה, אני איתך. אבל זה לא שהם היו על זה, אלא הם חדרו פנימה ולא אפשרו לאלקטורים להצביע. תודה. אוהב דקל. היום הוא יום הזיכרון לנפגעות אלימות, למי שלא ידע, מציינים היום באמת את הירצחן של 22 נשים בשנת 2020. אני חושבת שביום הזה חשוב לא רק לזכור, גם לשאול מה אנחנו יכולים לעשות עם זה. טוב עשתה הפרקליטות שהודיעה היום שהיא דוחה מכל וכל את עסקת הטיעון בקשר לשירה איסקוב. אני חושבת שצריך להפסיק את ההתנהגות הנפסדת הזו של עסקאות טיעון שרק משרתות העבריינים ופוגעות בנפגעות האלימות, וצריך גם לעגן בחוק את חובת בית המשפט לשמוע את קורבן העבירה לפני שמתקבלת החלטה לעסקת טיעון, ויפה שעה קודם. ביני. השבוע זכיתי לטעום קצת את המאמר של הביקורת התקשורתית. הרהבתי עוז והעזתי לצייץ בטוויטר ולהגיד שמי שמתיר להפגין בבלפור בימי הסגר לא יכול לבוא בטענות את כלפי אחינו החרדים שהלכו אחר מיטתו של הרב סלובייצ'יק, זכר צדיק לברכה. וואה, בה אני ספגתי. עכשיו אני יבוא ואגיד, ההפגנות בעיניי הם קודש קודשים במשטר דמוקרטי, הן חשובות מאוד, אבל מי שלא מבין שלחרדים ללכת אחר מיטתו של רב זה קודש קודשים, פספס משהו. אני רוצה לפרגן היום למישהו שבעיקר הרדתי עליו פה, וזה בוגי יעלון, שעם כל טעויותיו והאובסס והמקום המאוד מאוד מוזר שהוא הגיע אליו בשנים האחרונות, פחות היה מספיק גבר לקום ולהגיד, אני לא עומד לעבור את אחוז החסימה, אני אפרוש מהמרוץ, אני אניח לאחרים לעשות את זה, מאחל לו המשך פנסיה נעימה, באמת אני אומר, פנסיה נעימה עם הנכדים והילדים, וגם על כל הדברים הטובים שהוא עושה. בהצלחה, בוגי. יהודה. רמת הטיוב שחשים בציבור הכללי כלפי חרדים הגיעה לשיאים שאני לא זוכר כדוגמתם. ולמרות זאת, יש אי אחד של שפיות ששם נשמרו היחסים הטובים בין חילונים לחרדים. הרב שלמה רענן, מי שעומד בראש פרויקט חברותה שמחבר בין אלפי חילונים לחרדים, מעיד שבכל מקום שיש היכרות אישית בין חילונים לחרדים, הידידות עומדת גם במשברים.
תודה שהייתם איתנו, תם הטקס, תודה לאפרת שועמיל דיסיימר, תזכיר לי את השם, איתמר פליישמן, יהודה איזיקוביץ' וביני אשכנזי, תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9. תודה לכם, לילה טוב. ואחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, אז ביי להתראות, אוהב דקל.